טוב חברים יקרים, אז הלאקי בלוק סיקרט מוכן. הבטחתי לכם חלק 2, קיבלתם חלק 2. נכון שקד? כן, קיבלתם חלק 2. בוא נראה, יש לנו 2 סיקרט, יצא לנו באותו איבנט ביחד, נכון? כן. של הדארקנס שהיה לפני כמה רגעים. דארקנס, מיני איבנט, אירוע כזה. אז יצא לנו 2 סיקרט לאקי בלוק. בוא נראה. הנה, נכנס. הנה ראית? עם איזה להתחיל? עם זה... אני אומר עם זה שנקח הכי הרבה זמן. עם זה הכי הרבה זמן? כן, זה נקח הכי הרבה זמן. לא! לא, שני. שני, הלוואי לא פאק רמת. פליז פליז. נו, זה הרבה יותר, זה יותר קרוב מפאק רמת ממש. טוב, זה המשך הרסי. חלק 3 מכונה. כן, חלק 3 אנחנו נעשה מכונה. טוב, ביי.